זוהר קדוש, הזוהר הקדוש, דף היומי. לומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס, שיעור השקפה שין למד א' עד שין למד ג', סליחה, מאמר שקיפה שין למד ד' עד שין למד ו', שיעור מספר 112. לאחר שהראה לנו שכל השמות הקדושים שאנחנו לומדים הם שמות שמייצגים את הפעולה של הבורא כלפי הנבראים, או איך הנבראים תופסים את הבורא, כך הנשמה גם היא הכלל של כל איברי הגוף, שהיא פועלת ככלל ואין לנו איך לתפוס אותה אלא דרך מעשיה. ומה שכתוב שהיא חלק אלוקה ממעל, זה לא שהנשמה דומה לו בעצמותה, כי הרי לא ייתכן, היא נבראת, הוא ברא אותה והוא אין לו אלוקה עליו שברא אותו, ולכן וזה הנשמה שונה לגמרי מהבורא. במה היא כן דומה לבורא? בממשלתה על כל איברי הגוף, אבל לא בדבר אחר. עוד אמרנו שהמצוות שהאדם עושה הם צריכים לבטא את הבורא בבריאה מצד האדם. תפיסת הבורא, תפיסת הנברא את הבורא, צריכה להיות דרך המצוות. ונותן לנו פה כמה דוגמאות, למשל בקריאת שמע ובתפילין ובמצוות אחרות. בקריאת שמע למשל, מהי הצורה שבה אני צריך לתפוס? יש עוד צורות, אבל זו הצורה שמביא לנו פה שעוד מאמרים על קריאת שמע. אומר לנו שקריאת שמע צריכה להיות בשמחה, דהיינו כשאתה מקבל עול מלכות שמיים, כשאתה בונה את הקשר עם הבורא, זה צריך להיות בשמחה. ומה הרמז לזה במה כתוב? שבשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, המילה שמע והמילה אחד, בשניהם יש עין גדולה ודלת גדולה, שזה מבחינת עד. משמע, אם אני לוקח את העין ואת הדלת מהאחד, אז זה עד. על מה העדות? על אשמח, שהאותיות שנשארו לנו משמע בלי עין זה שין מם, ומאחד בלי הדלת זה א' וח'. א' ח' ושין ומם יחד זה אשמח. והוא מראה לנו שהאיכות, כשיש איחוד בין זירנפין למלכות, שקריאת שמע בא כדי להכין את האיחוד בתפילת 18, היא צריכה להיות בשמחה. כי אם בן אדם מקבל עול מלכות שמיים שלא בשמחה, אז הוא לא מבטא את רצון הבורא בנברא, והרי זה מה שהוא צריך לעשות, וזה הכוח של האדם לקיים את המצווה, את קריאת שמע, באופן הזה. עוד אומר לנו שדלת של אחד היא מצביעה על דלת בתים, בתים ותפילין, שמניח אותם אח ואחד. אז במילה אחד אנחנו רואים אח, שזה נקרא כנגד זעיר אנפין, שהוא נקרא תת ראשונות, והוא מניח את התפילין שיש בהם דלת בתים. בדלת הבתים האלה יש פרשיות, שהפרשיות הם כמו המוחין שנמצאים בתוך דלת הבתים, שהם מסודרים בשתי צורות, או י' ק' ו' ק', או כנגד י' ק' ק' ו'. מה זה י' ק' ק' ו' או י' ק' ו' ק'? זה כנגד הפרשיות ששמים בתוך התפילין. הפרשיה שהיא כנגד י' היא והיה כי הביאך וגומר. פרשה כנגד ה' שהיא מדרגת בינה, זה שמע, שמע ישראל. כנגד הו' והיה עם שמוע. כנגד ה' האחרונה, סליחה, טעיתי מההתחלה, קדש לי כנגד י' וכנגד מדרגת חוכמה, והיה כי הביאך,
כנגד בינה, כנגד העיר ראשונה, שמה ישראל כנגד וב וכנגד זירמפין, והיה עם שמוע כנגד העיר אחרונה וכנגד מלכו. כאשר זה מסודר בצורה של היי באמצע, אז הפרשיות סדורות באופן זה שקדש לי בהתחלה, והיה כיביאך שנייה, והיה עם שמוע שלישי, וקריאת שמע אחרונה. ואת זה הוא למד מהפסוק התעלל המתעלל השכל וידוע, שהראשי תיבות התעלל י' המתעלל ה' השכל ה' וידוע ו'. זה התעלל המתעלל השכל וידוע אותי כי אני השם. זאת אומרת, דרך ידיעה זה החיבור. אז יש חיבור בבחינת י' כ' ו', יש חיבור בבחינת י' כ' כ' ו'. בעלי המשנה העמידו שיש מקום בראש להניח בית זוגות תפילין לבית מצוות, ואז אדם זוכה לבית שולחנות, ופירשנו שישנה מחשבה שהיא מחשבה מופשטת כנגד זיווג דזכר, ומחשבה שהיא פרקטית כנגד זיווג דנקבה. מחשבה מופשטת היא נקראת רשימה, נקראת זיווג על רשימה דהתלבשות, ומחשבה פרקטית כנגד רשימה דהוביות שעליה עושים זיווג. כך גם המחשבה של האדם צריכה לעבוד. יש דברים שהם מופשטים ויש דברים שהם יותר פרקטיים, וצריכים ללמוד לשלב את שניהם, ולשניהם יש מקום בראש האדם, כי יותר גם מצד הזכר שבו שהוא הדבר יותר מופשט, וגם מצד הנקבה שהיא דבר יותר פרקטי. שני הדברים נצרכים לאדם. עוד נותן לנו כמה רמזים, ואמרנו שקריאת שמע היא אהבה וחסד השקולה לתורה שניתנה בימין, ותפילין נקראים עוז והם משמאל שהיא גבורה. אז בכך אנחנו רואים במצוות האלה מבחינת חסד וגבורה. אריאל, אתה יכול להגביר את זה קצת שם? להגביר, באמת. אז פה אנחנו רואים שיש לנו את חסד וגבורה, קריאת שמע חסד, תפילין גבורה. עמוד האמצעי שהוא תפארת הוא כולל הכל, כי הרי המצווה היא מטעם זירמפין, שאותו ראינו בשש תיבות של קריאת שמע, שזה מצביע על זירה. תודה. הציצית שהם כנפי המצווה, שבציצית יש תכלת ולבן, שהם כנגד נצח ועוד. מזוזה שבה רשום השם שדי, הוא בחינת יסוד שנקרא צדיק, והשער שבו נמצאת המזוזה עליה כתוב זה השער להשם, זה בחינת מלכו. כך אנחנו רואים את כל החגת נהים, וכך שאדם נכנס בפתח, דהיינו יש לו שער בליבו, כפי מה שאדם משער בליבו, אומר הרבש, יש לו שער בליבו, ובשער זה הוא נכנס כשהוא מאותר בתפילין, שהתפילין זה כמו כתר על ראשו של אדם, מאותר בתפילין, לבוש בציצית, נכנס במזוזה, דהיינו יוצא, עושה פעולה שהיא מהפנים, יוצא מהפנים לחוץ כדי לעשות פעולה, וכל זה לפי מה שמשער בליבו, זה נותן לו את הקשר להשם. ככה אנחנו רואים איך בן אדם יכול להיות שלם בפעולה הזאת של קריאת שמע ותפילין ומזוזה. המזוזה היא תנאי שהוא כמעט מוכרח, שבו רשום שם שדי מבחוץ ושם הוויה מבפנים, כאשר המזוזה מתארת לנו את הפנימיות והחיצוניות.
שבחיצוניות יש גבול, ובפנימיות של שם הוויה זה דבר מופשט, והוא הצד הרחמים, צד החסד, שבחוץ, בחיצוניות, יש את שם שדי, שאומר לו לעמוד די, והצדיק הוא זה שמתאר את המקום שבו הוא עושה די לעולמו. כן. שואלים איך נוצר הקשר בין הרשימות שנשארו לי מהפרצוף לבין סוגי המחשבה. הרי רשימה זה רק זיכרון ממה שהיה לי קודם. התשובה היא לכך שכל חוויה של אדם עושה רושם. ולפי הרושם הנפשי שנוצר בנפש האדם מהחוויות הקודמות שלו, על פי זה הוא חושב עליו. יוצא שהחוויה של האדם היא סיבה למה שיקרה הלאה. ולכן המחשבות האלה, כמו שלמדנו בתלמוד יצר ספירות, בנויות על הבסיס של הרשימות שנשארו בבחינה הקודמת. במחשבות האלה, ברשימות האלה של החוויה, יש שתי סוגי רשימות. איזה הערה הייתה לי בפרצוף הקודם, איזה תענוג, איזה ידיעות, ויש לי גם רשימה מה יכולתי או מה לא יכולתי לעשות, שהיא נקראת רשימה דאוויר. בית הרשימות האלה עולות לראש, משתתפות בזיווג בראש, כי בראש יש זיווג תדיר דלא פסיק. תמיד יש שם זיווג בראש. רק לפעמים אנחנו לא יכולים לבטא את הרצון שלנו. ואם אדם רוצה להיות אסרטיבי, אז הוא צריך לחבר בין הראש, בין המחשבה המופשטת, המחשבה הפרקטית. ויש באמת החיבורים האלה בראש, נלמד אותם בעזרת השם. מאות למתחיל בפתיחה אפשר לראות זה, וגם לומדים את זה בחלק ד' תלמוד יצר ספירות, את היחס בין הרשימה להתלבשות והזיווג שבהם. אבל זה נלמד במקומו. עוד מרחיב ומדבר איתנו על הקשרים שיש בתפילין, ופה על דברים קצת מורכבים, ומפה אנחנו לומדים שכאשר אנחנו מקיימים את המצוות, כמו שנתנו פה דוגמה, גם שאר המצוות הן באות לקיים את הקשר והדרך שבה אנחנו תופסים את הבורא או את התבטאות של הבורא דרך מעשיו, ואותו דבר של הנשמה שלנו דרך מעשינו. וברגע שאנחנו עושים את מעשי המצוות, אנחנו מגלים בצורה מאוזנת ונכונה ומורכבת באופן הנכון את צד הנשמה. יש פעולות שלא מגלות את הנשמה, לכן ראוי שהאדם יעשה את הפעולות הנכונות כדי לגלות את הנשמה. מסיים את המאמר הזה במה שאמר רבי עקיבא לתלמידיו. אומר לנו, ספירות דור ישר ואור חוזר עם סוד המים אשר מעל השמיים, שהם מים עליונים זכרים, דהיינו עשר ספירות דור ישר, והמים אשר מתחת הרקיע הם מים תחתונים נקבות. די בעשר ספירות באור חוזר. ועליהם אמר רבי עקיבא לתלמידיו, כשתגיעו לאבני שיש טהור אל תאמרו מים מים, שמא תסתכנו בנפשכם. מה אומר להם רבי עקיבא? אומר להם, כשאתם מגיעים לתוצאה, אל תגידו שעשינו את זה בשביל האור. אל תצעקו מים מים, דהיינו החיות שנתנו לנו מלמעלה. סוף סוף הגענו למים, סוף סוף הגענו לקבל את ההערה. אלא תוותרו על האור כסיבה למה שעשיתם. למרות שקיבלתם תענוג, קיבלתם ידיעה, קיבלתם גילוי פנים, תזכרו שהאמונה והחסדים הם אלה שמחברים אתכם. ולכן כל אחד יראה שהוא לא שוכח את האור חוזר, כי לא די באור ישר. כשמגיע אור ישר, אל תשמח על האור ישר, אלא השמחה שלך צריכה להיות באור ישר שמתבטא דרך אור חוזר.
כי אם אתה מוותר על אור חוזר, התענוג שחווית, שכל כך שמחת בתענוג, מסכן את נפשך. כי רשעים בחייהם נקראים מתים. ואתה מסכן את נפשך להיות רשע, כאשר אתה שואף רק להערה, במקום לשאוף לקשר. ודווקא האור חוזר מבטא את הקשר. לא אומרים לך שלא תשמח שיש מים, אבל רק במסגרת האמונה. לכן צדיקים, כאשר הם מגיעים לגילוי, גילוי פנים, לתפיסת השגחתו של הבורא שהכל מבחינת טוב ומטיב, ומקבלים את ההטבה השלמה, עוצרים בעצמם ואומרים, מה עם האמונה שחווינו קודם? כשהייתה לנו הסתרה, אז יכולנו לפעול באמונה עכשיו שהכל גלות שזה נעשה בשבילנו, אנחנו עלולים לרצות את הדבר בגלל האור, יושבים ובוכים. מתגעגעים לאמונה שבה הם פעלו כשהם לא ידעו. כדוגמה שאדם יודע שעל כל פעם שהוא מניח תפילין הוא מקבל מיליון דולר, אז הוא מניח את התפילין בשביל המיליון דולר. אבל תארו לכם שהוא מניח תפילין ומקבל מיליון דולר, אבל הוא עושה את זה רק כי השם ציווה, הוא רוצה לייצר את הקשר הזה עם הבורא יתברך. תחשבו אולי על דוגמה יותר מעשית ביום יום. אתה מכין לאשתך ארוחת ערב והיא נותנת לך, נגיד 100,000 דולר מהירושה שלה, נותנת לך 100,000 דולר כל פעם כשאתה מכין לארוחת ערב. ואז השאלה אם אתה מכין לה את ארוחת ערב בשביל ה100,000 דולר, או שאתה מכין לה את ארוחת ערב בגלל שאתה אוהב אותה ורוצה לייצר קשר איתה. אם היא הייתה יודעת שאתה עושה את זה רק בשביל ה100,000 דולר, היית נקרא רשע, כי היית מנותק ממנה. ולכן צריך להיזהר. ולמה שתקבל 100,000 דולר? מקבלים יותר כשעושים את המצוות. שכל מצווה שאנחנו עושים יש בה אור עצום וגדול, אבל מסתירים את זה מאיתנו. למה? כדי שנתרגל לעשות את זה לא בגלל האור, אלא בגלל הקשר עם נותן המתנה. לכן כשיגיע האור, או כשמגיע אלינו תענוג, אנחנו צריכים לזכור, אנחנו לא עושים את זה בגלל האור, אלא אנחנו עושים את זה בגלל הבחירה שלנו ביתר דבקות, דהיינו בגלל האור חוזר, הרצון לקשר. עד כאן היה המאמר על בית סדרים של דל פרשיות התפילין, שיש בהם צד עולם הבא ועולם הזה. ראינו איך הקשר של המצוות הוא גילוי אלוקותו וגילוי הנשמה בצורה ההרמונית. במאמר הבא נלמד על חג השבועות.